ההנחה הרווחת בחברה שלנו היא שסקס הוא עניין לצעירים. גג, משהו שעושים אותו עד גיל 40 פלוס. לתפיסה הזאת אחראי בעיקר חוקר הסקס הנודע אלפרד קינזי. הוא טען שגברים מגיעים לשיא המיניות שלהם בסוף גיל הנעורים ונשים בסוף שנות השלושים לחייהן. למרבה המזל, הוא טעה. סקס יכול להיות מענג ומהנה בכל גיל, גם בגילאי ה-70 או ה-80 ואפילו מעבר לזה. אבל בגילי הזהב, עם כל הרצון הטוב, עם היצר והחשק שקיימים, אי אפשר להתעלם מתהליכי ההזדקנות שעוברים לנו על הגוף. וישנם חלק שמשפיעים לנו באופן ישיר על חיי המין. מה הכוונה? אם אתן נשים בגיל המעבר, יש סיכוי גדול שתחושו ירידה בחשק המיני, ולעיתים גם קשיים בלהרגיש מגורות או להגיע לאורגזמה. בגדול, זה קשור לשינויים ההורמונליים שבאים עם הפסקת המחזור, שמשפיעים... גם על איבר המין הנשי, ועלולים באמת לגרום לירידה בהנאה ולחייבים במהלך הסקס. לכם הגברים, בעיה נפוצה בגילאים האלה קשורה ביכולת להגיע לזקפה מלאה, או לשמירה עליה לאורך כל המשגל. לרוב זה נובע מזרימת דם לא מספקת לאזור, מסיבות שונות. גם אם אין בעיות בזקפה, הרבה גברים מגלים שבניגוד לעבר נדרש להם הרבה יותר זמן בשביל להיות מגורים. אז איך תשמרו על היכולת ועל ההנאה ממין גם בגיל מבוגר? בואו נתחיל מהמובן מאליו, תעשו כושר. מעבר לערך הבריאותי שיש בזה, אתם תרגישו יותר רעננים ומושכים. סקס תמיד מתחיל בראש. שנית, שנו את ההרגלים שלכם במיטה. זה אומר לשים פחות דגש על חדירה ויותר דגש על משחק מקדים ארוך ואיטי. למשל, מסאז' לכל חלקי הגוף, או מינורלי, או אוננות משותפת. זה יעזור לכם להגביר את החשק ולהעניק לשניכם מספיק זמן לחוש מיניים ומגורים ללא לחץ. המשחק האיטי מענג באותה מידה, ואפילו יוצר חיבור הרבה יותר אינטימי. כי עכשיו יש לכם את האפשרות באמת להיות קשובים לצרכים אחד של השנייה. דבר שלישי, אל תתביישו. זה אומנם נושא מביך, ולא מדובר מספיק. אבל אל תחששו לקבל ייעוץ או טיפול תרופתי לגבי כל בעיה המפריעה לכם בהקשר לחשק המיני או לתפקוד. יש היום... המון פתרונות, ולא רק ויאגרה. אז אמנם את הזמן לא תוכלו לעצור, אבל אין סיבה שאת הסקס שלכם כן. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv